אתם הצגתם או מתנגדים, חלקכם הציגו בדיון להתנגדויות, ומה שנציג היום זה תולדה מורכבת יותר של אותה חלופה, וישנן שתי חלופות שנמצאות במפלס הרחוב או במפלס הפארק, אחת דומה מאוד למה שנבחן ונפסל בעבר, שזה חלופה שבה קיימות שתי מסילות לאורך הקילומטר הזה, שבין דרך בית לחם, כן, בין הקיוסק של דרך בית לחם לבין צומת אורני, פחות או יותר מהנקודה הזאת ועד הנקודה האחרת, ותת חלופה שלה זה חלופה שבעצם בחנו אחרי שלמדנו שניתן לעשות קטע מסוים באמצעות מסילה אחת, אם אתם זוכרים את החלופה שהופקדה, את אותו תרגיל בתפעול העתקנו לפארק המסילה, וניסינו לבדוק כמה מתוך אותו תוואי של קילומטר ניתן לפעול או ניתן להפעיל תפעולית בצורה מוצלחת עם תוואי רכבת אחד, והאם התוצאה היא תוצאה הגונה. זה קבוצת החלופות השנייה. קבוצת החלופות השלישית היא קבוצת עמק רפאים. האחת היא החלופה שאתם מכירים, והשנייה היא תת חלופה שלה. במה היא שונה? היא שונה בכך שמהקטע פחות או יותר של מיקום התחנה באזור של הדואר וכיוון צפון, אותו קטע שבתוכנית שהופקדה ושהוחלט כרגע להחריג אותה ממסמכי התוכנית שיקבלו תוקף, את אותו קטע נעשה גם כן בשתי מסילות ולא במסילה אחת. משמעות הדבר שבאותו קטע שהוא הקטע הצפון-מזרחי בעצם לא יהיה רחוב, אותו תוואי בודד לרכב שאותרנו כדי שיחבר את כל הסמטאות יגרה, ובעצם לא תהיה כלל וכלל מרחל אימנו וצפונה, או מכיוון מזרח, סליחה, צפון מזרח, לא תהיה כלל וכלל תנועת רכב פרטי. אני מדבר על הקטע פחות או יותר מכאן והלאה. אלה שלוש הקבוצות. אתם רואים פה את כלל החלופות, ואני אציין כך, בשלב הראשון, ואני מיד אפרט מדוע, נפסלו החלופות האלה. נפסלה חלופת עוקב המושבות, נפסלה חלופת פארק המסילה, שבה יש רק 400 מטר בתוואי בודד, לא נמצאה בה שום תועלת, ונפסלו שתי חלופות מתוך קבוצת החלופות של עמק רפאים. נפסלה חלופה של שתי המסילות באותו קטע צפון מזרחי, ונפסלה חלופה תת קרקעית. ובעצם עברו לשלב הבדיקה המפורטת שלוש חלופות, שתיים מהם פחות או יותר מוכרות, אחת מוכרת היטב, שוב זו חלופה שהופקדה. חלופה השנייה היא חלופת המסילה על פני הקרקע, פארק המסילה, שתי מסילות לכל האורך, נפסלה מהסיבות, כלל הסיבות שבעצם כבר צוינו בתזכיר וצוינו בהתנגדויות, ועבר ונחקר בצורה עמוקה מאוד התוואי התת-קרקעי, בדומה לתוואי שהוצע על ידי המתנגדים. אלה שלוש החלופות שאנחנו בעצם העלינו לחצי הגמר, ואותם בחנו, וכאמור אין לנו עדיין גמר. אנחנו עדיין נמצאים בחצי גמר. אנחנו יצרנו רשימה של קריטריונים של חסרונות ויתרונות, וחלופות שנמצאו בעלות חסרונות מובהקים, לא עברו לשלב הבדיקה הנוספת, אותה קבוצה שציינתי קודם, ובשלב ב', אחרי שנעשתה עבודה רבה לגבי הקטע התת-קרקעי, והוגדרו שוב הקריטריונים שבאמצעותם ניתן להשוות בין שלוש החלופות, אנחנו את הסטטוס הזה מציגים בפניכם. כאמור, אין לנו עדיין את הציונים, אין לנו צבעים ואין לנו חלק מהמידע שצריך כדי לבחור חלופה, דהיינו גם נושא מחיר וגם נושא שלבי ביצוע, עוד מקצת מהדברים חסרים ואנחנו עובדים על השלמתם. מהי הבחינה הראשונה? שמי שלא עבר אותה לא עלה לקבוצת השלוש חלופות, זה עמידה בקריטריונים תכנוניים מינימליים, תפעוליים בעיקר, רציפות עם קווי הרכבת הקלה האחרים,
עמידה ברמת שירות מינימלית ועמידה בתנאי סף סביבתיים ועירוניים. עכשיו, הנושא הזה של עמידה ברמת שירות מינימלית היא בעצם תוצר והגדרה שמובאת לנו על ידי תוכנית אב לתחבורה, שזה המשימה שלה להגדיר מהי משימה של, או בעצם באיזה אופן יכולה מערכת הסעת המונים לתת את התוצר המרבי. אותן חלופות שעלו שלב נבחנו בהתאם ונבחנות בהתאם לרשימת הקריטריונים. אתם רואים פה 8 קריטריונים, החל מתנועה בתחבורה, השפעה על מרקם אורבני, חזות ונוף, השפעה על מתחמים מיוחדים, סביבה, היבטים הנדסיים וטיפולים, מורכבות ביצוע והקמה ועלויות. הדברים הם לא דברים מדעיים. אומרת, בעוד שאורך וייתכן שגם עלות ומספר תחנות ודקות שנספרות לרמת תפעול הם דברים שאפשר לתת להם מספרים כמעט מוחלטים, חלק מהקריטריונים האלה, בדומה גם לעבודה שמושיק ריכז, הם הדברים שמאורכים בעיני הרואה. ומהבחינה הזאת, הגישה שלנו היא להביא את הדברים בפני מוסדות התכנון, ושמוסדות התכנון יעניקו בעצם את המשקלות לכל אחד מהנושאים הללו. ועל פי המשקלות האלה, יכולים להיות, אתם יודעים, יכול להיות 12.5% לכל אחד מהמשקלות האלה, ויכול להיות שמוסדות התכנון יחליטו שאחד מהקריטריונים האלה, בין אם זה עלות או בין אם זה תפעול אורבני או בין אם זה נושא אחר, אמור ונכון שיקבל משקל אחר, וזאת החלטה שלא אנחנו נעשה. איפה זה נלמד? איפה למדתם את זה? אתה רוצה שאני אגיד ממך? לא, אמרתי ממי, לא ממני. אוקיי. בחינה השוואתית, אני אעבור על זה ברשותכם בקצרה, משום שזה המון מלל, אבל לכל אחד מהשמונה הקריטריונים האלה, אתם רואים, יש רשימה של תת סעיפים, היא מעניינת, אני משער שהמצגת הזאת תהיה נחלת הכלל מיד אחרי שנציג אותה כאן, ואפשר ללמוד ולהעמיק בה, אבל אתם רואים את ה... פירוט, אני זוכר שלעת הדיון בהתנגדויות היה פרק נכבד, ניתן על ידי כל המתנגדים וגם על ידינו, מה זה תכנון אורבני נכון, מה חשיבותה של מערכת הסעת המונים, מתי נוצר צדק תחבורתי, עבור מה ואת מי צריכה לשרת, והיו, הנושא היה טעון, אבל אני חושב שהוא היה סך הכל מאלף. חזות ונוף, מספר קריטריונים, השפעה על מתחמים ייחודיים, למשל רציפות פארק המסילה, פעילות מתחם התחנה, השפעה על אגן הפעמון, תפקוד הפארק, איכות הפארק, נושא סביבתי הוא נושא עצום ורב, יש פה ככה בקליפת אגוז ממנו, השפעת אלקטרומגנטיות, זיהום אוויר, מטרדים בשלב ההקמה, השפעות עקיפות עקב הסטת תנועה, חלק הדברים האלה, גם ד' וגם ה', אני חושב, הם הנושאים היותר מטרידים שלמדנו, היינו ערים להם גם קודם, אבל שאתם כמתנגדים הבאתם בפני הוועדה ובפנינו. הנדסה ותפעול. מערכת צריכה לתפקד טוב, צריכה לייצר שירות אמין, צריכה לייצר שירות שמתחרה בשימוש ברכב פרטי, גם מבחירה ולא רק מאיסורים. נושא של מורכבות הביצוע וההקמה, במיוחד כאשר מגיעים לתחנות תת-קרקעיות ולמנהור, והנושא האחר, נושא של עלויות, גם עלויות הקמה וגם עלויות תפעול. בסופו של דבר, לכל אחת מהחלופות האלה, משלוש החלופות שתעלנה לגמר או שעלו לגמר, יצרנו טבלה שכזאת, ואת הרובריקה הריקה ניתן למלא בצבע, כמו שנהוג בהרבה פעמים בתסקיר. תזכירים, בשעה שהאדום הוא הפחות מוצלח, הירוק הוא יותר טוב, אפשר להעניק להם משקלות, וכאמור, אחרי שנותנים מספרים ואחוזים, אפשר לתת גם לסעיפים שונים משקלות שונים, ומדרך הטבע המשקלות הם הגורם שבסוף מאפשר קביעה. אמרו אחרים רבים שבעצם נושא המשקלות הוא השליטה, הבחירה, היכולת להכריע איזה משקל מקבל כל קריטריון, בסופו של דבר הוא זה שקובע את החלופה, וכאמור לכן את המשקלות האלה
ייצרו ויעניקו מוסדות התכנון. אם כך נעבור לשלב ראשון, וזאת תמצית העבודה. עוקף מושבות. עוקף המושבות להבנתנו, מתוך חומרים שתוכנית אב לתחבורה יצרה. זו חלופה אפשרית. בוודאי. היא חלופה שעוקפת את, את שני הקטעים שהם טעונים מאוד, והם נשאו הדיון הציבורי הגדול שנוצר סביבם. אבל המחיר של עקיפת הבעיה מאפשר עדיין מערכת, אבל היא מערכת שהיא נחה לעומת המערכת הקצרה יותר. היא מערכת שמעריכה את זמן הנסיעה, היא מערכת שבעצם יוצרת כפל שירות בדרך חברון, היא חלופה שאת עמק רפאים, לטוב ולרע, לא מאפשרת לו להיות לא מוצא ולא יעד לנסיעות, הוא לא מוצא לאנשים שגרים בסביבתו, והוא לא יעד לאנשים שמבקשים לבוא ולהיות בו וליהנות מהמקום הזה. הוא יוצר קושי בחיבור מסילתי לקו הכחול בנקודה הזאת. כל עוד הקו ממשיך כאן, אתם רואים את הקושי שיש באותו רדיוס בלתי אפשרי, אלא אם כן נכנסים וחוזרים, וגם זה יש לזה מחיר מבחינה טיפולית. ואם וכאשר יוחלט על רחוב בן זכאי, זה יותר קל ויותר נוח מאשר להמשיך כאן. יש לנו קשיים בנושא חיבור מפלסי דרך עברון ורחוב התנופה, מבלי לפגוע בחצרות של מבנים קרובים משני צידי הרחוב. ובסופו של דבר, מהסיבות האלה, החלופה הזאת מצאנו אותה, להיות בעלת חסרונות מובהקים, והיא לא, ולא עלתה לשלב השני, לשלב בדיקת החלופות היותר מפורטות. חלופה נוספת שלא עלתה היא חלופת המסילה האחת במפלס הרחוב בקטע פארק המסילה, וזאת למה. המרחק פחות או יותר בין קיוסק המיצים לבין צומת אורנים הוא כקילומטר, פלוס מינוס. אם אתם זוכרים, למדנו, וזה מה שאפשר בסופו של דבר את המעבר בעמק רפאים, למדנו שאנחנו, המערכת, במיוחד במיקומה, קרוב להתפצלות במתחם התחנה, יכולה להמשיך ולתפעל בצורה טובה, ובצורה שלא פוגעת ברמת השירות הכללית, לא פוגעת מהותית ברמת השירות הכללית, בכך שקטע של כ-400 מטר יהיה קטע עם תחנה אחת. סליחה, קטע עם מסילה אחת. מדוע אמרתי תחנה אחת? משום שתוך כדי הדברים הזכרתי ששכחתי לומר דבר אחד כאן. כאשר אנחנו מדברים, התוואי שעובר בעמק רפאים, אני רוצה לציין ולהזכיר שהוועדה המקומית, כאשר העבירה את המלצותיה לוועדה המחוזית, אחרי שמיעת ההתנגדויות, הציעה והמליצה לפני הוועדה המחוזית לשקול לקבל את אותן התנגדויות שדיברו על הקמת שתי תחנות לאורך עמק רפאים, ולא תחנה אחת כמו שהצענו. זאת אומרת, כל תוואי שיעקוף לחלוטין את העמק, ואני לרגע לא שוכח את הסיבות מדוע התנגדתם לכך, אז עלול לגרוע שתי תחנות, ועלול לגרוע בעצם שתי כניסות למערכת שיחסרו לחלוטין, גם כמקומות שהם כאמור משרתים את הסביבה כיעד, וגם כמוצא. בואי אני חוזר. אני מקבל את ההערה. אני אומר בין המתנגדים, אני מקבל. אז כאמור, אותו אורך שלמדנו תפעולית שהוא אפשרי, של סדר גודל של כ-400 מטר, את אותו תובנה הבאנו לכאן, לכאן, לאותו קטע שבין הקיוסק לבין עמק רפאים, למד לבין צומת אורנים. סופו של דבר, אחרי עבודה מפורטת יותר, למדנו שיש צורך מסיבות מגוונות לפרק את הקטע הזה לשני מקטעים. למקטע אחד שאורכו כ-140 ולמקטע אחד שאורכו כ-260 מטר, ויחד הם אוהבים את אותו אורך. והיא אפשרית אומנם מבחינה תפעולית, אך פחות רצויה. לא נמצא כל יתרון מובהק בחלופה של מסילה אחת, לעומת המסילה של
של שתי, לעומת החלופה של שתי המסילות, שהיא כאמור וכפי שהצגתי עלתה לשלב החצי גמר, ובדומה לחלופת שתי המסילות עדיין פוגעת בפעילות הפנאי בשטח הפארק, כך שבסופו של דבר בין לפגוע בצורה מהותית, וזאת אותה הסיבה מדוע חלופת פארק המסילה נפלה, לבין לפגוע כמעט מהותית על ידי גריעה שולית בסופו של דבר של שני מקטעים, לא ראינו שום יתרון של החלופה הזאת מול חלופת פארק המסילה המלאה, ולכן המשכנו בעצם בחקירה ובהשוואה לחלופה המלאה. ולכן החלופה הזאת, שהיא בעלת חסרונות מובהקים, לא עוברת לשלב השני, לשלב השוואת החלופות. עמק רפאים, חלופת תת-קרקעית. ככלל אפשר לומר שאם צריך ואם יוחלט להקים קטע או מקטע תת-קרקעי, אני חושב שאליבא דכל אחד אפשר להבין שהקמת מנהרה באזור פארק המסילה היא תהיה בסופו של דבר פשוטה יותר וקלה יותר מאשר ברחוב עמק רפאים. שכן חלק גדול מההתנגדויות של אותה קבוצה שהתנגדה בעצם יחזרו על עצמם ויופיעו גם בשלב הבנייה של קטע של מנהרה מתחת לעמק רפאים. המהומה, הסתת תנועה לתקופה ארוכה, הקמת תחנה אחת לפחות, בוודאי לא יוקמו פה שתי תחנות באזור הזה. מה עוד שבפארק המסילה, בסופו של דבר אפשר להחזיר חלקים משמעותיים, לא את כל הפארק כפי שתראו, אפשר להחזיר חלקים, ואפשר, עצם תקופת הבנייה וההשפעה על הסביבה, היא תהיה פשוטה יותר. ייתכן שדי בהבנה הבסיסית הזאת כדי להבין מדוע חלופה של מנהרה מתחת לרחוב עמק רפאים נפסלה ולא עברה שלב נוסף. דבר נוסף, אני אולי יכול להסביר באמצעות התוכנית הזאת. ראו, זה אזור החן, זה אזור התחנה במתחם הרכבת. אנחנו הנחנו כאן שאת התחנה הזאת צריך לשמור כחניה, כתחנה עילית, שכן אלמלא היינו עושים את זה, היינו צריכים להיכנס בפורטל רחוק עוד יותר, או תראו את זה בהמשך, ובעצם היינו נדרשים לקטע ממונהר גם לרחוב, גם לעבר דרך חברון. דבר שנמנענו ממנו כאשר עשינו את החלופה שעוברת על פארק המסילה, זה משמעות הדבר שיש כאן פורטל ארוך באזור שבין רחוב קרמיה, אתם רואים כאן בסביבה הזאת, זה האזור של תחנה תת-קרקעית באזור רחל אימנו, וישנו פורטל נוסף באזור פחות או יותר ליד המשתלה. מדוע באזור הזה ליד המשתלה? משני טעמים, ובעצם מיקום משני טעמים שהם יחזרו ויופיעו גם כשננתח את החלופה התת-קרקעית בפארק המסילה. אנחנו מעוניינים לשמור עד שיוודאו תוצאות הבדיקה או עד שהמערכת עצמה תרמוז מה היא זקוקה. אנחנו מעוניינים לשמור על האופציה לעבור בעמק ברחוב בן זכאי. ברור שאם הפורטל יהיה כאן, האפשרות הזאת הופכת להיות כמעט לא ריאלית. דבר שני, מאוד חשוב למערכת, זה לייצר חיבורים וממשקים רבים ככל האפשר בין קווי רכבת קלה. זאת אומרת, אנחנו רוצים שתהיה אפשרות לקרוא בעתיד לקו הזה שנוסע כאן ומתחבר לקו הירוק בתור קו, אינני יודע, קו טורקיז, ולכן האפשרות התפעולית הזאת צריכה להישמר. ככל שהפורטל יהיה לא באזור הזה אלא באזור הזה, לא נוכל להתחבר לכאן, ואראה לכם שתי מגרעות ש... מבחינת העברת הפורטל לסביבה הזאת, ואני חושב שאפשר להבין שגם פורטל פה וגם פורטל פה ברחוב הצר הזה, המשמעות שלהם היא משמעות מרחיקת לכת מבחינת המרחב העירוני. אני רוצה להזכיר למי ממכם שיודע, כן, זה רחוב קרמיה, רחוב קרמיה, ממש בין אזור גרץ, אתם רואים, מתחיל כאן ונגמר קצת אחרי לויד ג'ורג', ופה אנחנו נמצאים בין רש לקיש לבין אלעזר המודעי.
אלה שני הפורטלים, פה פחות או יותר הפסל של העיזים הצהובות, ואנחנו נמצאים מפה לכיוון מזרח, לכיוון מערב. מה זה פורטל? אני אסביר. תודה. תודה שהסבת את תשומת ליבי. כאשר רכבת... לא, זה מפריע. האמת זה מפריע לי. אתה מדבר כל כך בתוך המיקרופון. הבנתי. אני שוב אנסה בלי... לא, לא. כאשר רכבת נוסעת על פני... כאשר רכבת נוסעת, בסדר? אני... תגידי לי אם את שומעת טוב. עכשיו? עכשיו, עכשיו. כאשר רכבת נוסעת, שומעת טוב? גברתי, בסדר? 20 סנטימטר. ככה? אוקיי. כאשר רכבת נוסעת על פני הקרקע ורוצה להיכנס אל מתחת לפני הקרקע, היא צריכה לעבור מרחק אופקי כדי להגיע עד אותו גובה תת-קרקעי שמאפשר לבנות את המנהרה ולבנות גם איזשהו אזור ששומר על המנהרה מלהתמוטט מעליה. יש שיפועים של 7-6% שהם השיפועים המותרים. הפורטל זה אותו קטע, זה מעין פורטל, זה בעצם סוג של כניסה שאנחנו מייצרים מהתוואי העילי אל התוואי התת-קרקעי, והוא בעצם חרוץ בתוך הרחוב, ובאזור הזה ברוחב שתי המסילות ולאורך הנדרש ישנה ירידה. מיד תראו מספר תמונות, אני מקווה שזה יסביר את הדבר. עכשיו, למי ממכם שעקב אחרי הפרויקט משנים רבות קודם, הוועדה המחוזית, עוד גם כשדלית זילבר הייתה בה ואחר כך שישירה, הפורטלים גם באזור, בכל מקום שהוצע בעיר, תמיד נתפסו כ, הייתי אומר, כאויב של מרחב ציבורי. הם קוטעים אפשרות של חיבור, הם בעצם מבחינה ויזואלית פצע משמעותי, והדברים מנסים לי ברוב הפרויקטים האלה, שהם פרויקטים של רכבת קלה, לא של מטרו, מנסים להימנע מהם ככל שאנחנו מכירים את ההיסטוריה של הפרויקטים האלה. בעצם אתם רואים פה כרגע חתך, כיצד פורטל נראה, ואני אומר הפורטל, החתך הזה נעשה באמצע הדרך פחות או יותר, הוא כבר לא על מפלס הרחוב, צר לי, אני יכול... הוא לא נמצא על מפלס הרחוב, והוא לא נמצא עדיין ממש בתת קרקע, וזה אולי, אם תתקרבי גברתי, אולי יהיה לך יותר פשוט, לא? אוקיי, אז אני אומר, אתם רואים איך זה נראה, החשמולת בולטת מעל פני הקרקע, וכך הדבר נראה. אז אני אומר, גם מארבע סיבות שמפורטות כאן, ובעיקר מארבע סיבות האלה, בעצם גם החלופה התת-קרקעית ברחוב עמק רמאים נפסלה. היא מונעת מניעת תנועת רכב פרטי בצפון הרחוב, היא באזור הזה, של אותו, של האזור של קרמיה ועד גרץ, יש חפירת הרחוב לכל אורכו, יש לנו קונפליקט אז עם נושא תשתיות בסביבה הזאת, יש לנו את הנושא של הקמת תחנה תת-קרקעית, שרוחבה וגודלה עוד מעט תראו, הוא יותר גדול, והידרש כנראה גם להיכנס אל מעבר לגבולות הרחוב, יש לנו פורטל בקצה הדרומי של עמק רפאים, ומהסיבות האלה גם החלופה הזאת לא המשיכה את דרכה לחצי הגמר. עוד תת חלופה, היא אותה תת חלופה שמדברת על כך שבקצה המזרחי של עמק רפאים, להזכירכם פחות או יותר מוודג'ווד ועד... ועד מלון קולוני כאן בסביבה הזאת, או עד אוריינט כאן, אנחנו הצענו בסביבה הזאת שתהיה מסילה אחת, זה אותו קטע של 400 מטר, ועדיין תתקיים פה רחוב, אבל רחוב שבו ישנה תנועה רק צפונה, בתוואי אחד בלבד, דרומה, סליחה, ואנחנו בעצם מאפשרים באופן הזה, כפי שאתם רואים, כפי שאתם לא רואים כאן, אבל זאת התוכנית שהופקדה, בעצם אנחנו היינו מאפשרים את חיבור כל הרחובות וכל הסמטאות הקטנות האלה, ולייצר רשת בדומה לרשת הפועלת היום.
עכשיו הדבר, מדוע פסלנו את האפשרות הזאת? היא לכאורה יוצרת רחוב שהוא מדרחוב, מוציאה תנועה פרטית לחלוטין. אתם יודעים, לכאורה כל התוארי לוואי שאוהבים לצרף היום לדיון עירוני, רחוב ללא, להוציר תנועה מוטורית, לעשות את הרחוב נקי יותר, לאפשר תנועת הולכי רגל, אבל מצאנו שחסרונותיה עולות על יתרונותיה, שכן כל מערכת הרחובות הזאת הופכת להיות מערכת של רחובות שהן קולדסקים, הן רחובות ללא מוצא. ובעצם התנועה עד הקצה פה, ממש עד איפה שהייתה המקולת, או עד כל אחד מהמסעדות שנמצאות כאן ממש על הצומת עם רחוב עמק רפאים, האפשרויות האלה תישלנה, ובעצם כל התנועה תהיה כרחוב שהוא רחוב ללא מוצא, על כל המשתמע מזה, משום שלא נשנה את תוואי הרחוב ולא נייצר מפרצים לסיבוב, ויש פה בעיות של השפעה ויש פה בעיות של שירות אחר, וזה ייצר גם עומס עוד גדול יותר מהעומס החזוי בתוך הסמטאות הקטנות שנמצאות כאן אל מול מה שהוצג בעבר. זה יחייב גם את הסלילה של הקטע הזה מאזור קיוקס אמיצים ועד רחוב מסריק, ואומנם יהיה קטע שהוא קטע של מדרחוב, לאו דווקא באזור שהוא עתיר מסחר, אבל מבחינה תנועתית ומבחינת רמת שירות גם למסחר וגם לתושבים, מצאנו את החלופה הזאת להיות חלופה שאיננה טובה מהחלופה המקורית שהוצאה, שזה חלופה שאומרת שבאזור הזה ישנו כאמור גם וגם תוואי של מסילה אחת ותוואי ורחוב צר שמאפשר תנועה דרומה, ולכן מהסיבות שאני מונה אותם כאן, גם מניעת תנועת רכב פרטי, מכביד מאוד על מערכת הרחובות, נסיעת רכב פרטי של תושבים על המסילה כאן, משום שנשאלנו או ביקשנו לבחון האם אפשר לייצר קטע רחוב שבו על גבי המסילה במידת הצורך נוסעות גם מכוניות פרטיות. הנושא הזה נפסל מכל וכל על ידי משרד התחבורה, ואי אפשר לאשר אותו בשום פנים ואופן, מסיבות אני חושב שהן די מובנות, ולכן גם החלופה הזאת בעצם לא המשיכה, ונותרנו עם כך עם שלוש החלופות האלה. נותרנו עם פארק המסילה עם שתי חלופות, חלופה שהן שתי המסילות במפלס הרחוב, אותה חלופה שמופיעה בתזכיר, חלופה של מסילה אחת בקטע המזרחי של עמק רפאים, החלופה שהופקדה, וחלופה חדשה אחת, חלופה תת-קרקעית בפארק המסילה. ועכשיו אני אצא לבחינת שלוש החלופות, ואקדיש את מרב הזמן לחלופה התת-קרקעית, שכן את שתי החלופות האחרות אתם די מכירים. הנושאים שאתייחס אליהם במהלך אני וחבריי, גם יפי הררי בינתיים הצטרפה, יפי, המנהלת הפרויקט והמהנדסת הראשית של הפרויקט. אני אתייחס לעשר הנושאים האלה, לא לכולם יש לנו עדיין, עשרה נושאים, סליחה, לא לכולם יש לנו עדיין מענה מלא, זאת אומרת נושא עלויות ונושא שלבי ביצוע, עדיין המידע הזה עוד בעיבוד ולכן לא יוצג בפניכם היום, נעשה כל מאמץ להציג אותו לקראת הדיון במחוזית, אני מקווה שנצליח. אז יש גם את התוואי, איך נבחר התוואי? איך נושא התנועה מושפע? מה קורה עם תחנות הנושאים התת-קרקעיות? נושא של פיתוח ונוף, נושא של עצים בוגרים, מבנה ושיטות הקמה. ההצעה שהמתנגדים הגישו, או בעצם הציגו לציבור, התבססה על שיטת חפירה אחת, בחנו אותה, בחנו נוספות. יש נושא של תשתיות, הסתבר שזה בעצם נושא מרכזי, משום שהיום בפארק המסילה עובר תוואי במנהרת שירות של קו 400, קו חשמל, שעובר את כל הדרך לתחמה שנמצא על דרך בית לחם, וישנם קשיים רבים מלהיות
צמודים אליו, משום שחברת חשמל מטילה פה וטו מוחלט מתוך חשש של פגיעה בקו שמספק את כל דרום ירושלים. יש נושא של ביצוע, נושא סביבה, נושא עלויות, ולכל אחד מאלה יש גם תת תוואים נוספים. אתם רואים, עכשיו אנחנו רק נציג את התוואי, ולנושא של התוואי יש 10 תת סעיפים משל עצמו. סוגיות תכנון מהותיות, זה נושא הפורטלים, תזכרו, הפורטל זה אותה כניסה למערכת התת-קרקעית, יש מיקום תחנות התת-קרקעיות, יש נושא של שיטות ביצוע ויש נושא של מנהרת התשתית, מתח עליון שציינתי קודם. אני אדלג על זה, לא, יש בטעם. המקום שהיום, הרי במערכת שאושרה יש קטע תת-קרקעי אחד, יש קטע באזור המער החרדי, פרויקט שמתחיל פחות או יותר מרחוב בר אילן ועובר דרך, או מתחת, נכון יותר לומר, כיכר השבת, ומגיע לרחוב יפו ליד מעיין שטוב. הקטע בין רחוב נביאים לבין רחוב יפו, האזור הקצר הזה, מאחר ויש הבדל גובה מאוד משמעותי בין הנביאים לבין רחוב יפו, מאפשר לנו את הפורטל להיות קצר מאוד, שככן שככל שהבדל הגובה גדול יותר, המרחק הנדרש הוא מרחק קצר יותר. ואחר כך הרכבת ממשיכה או תמשיך, הקו הכחול, כיכר צרפת, כיכר מדנס, אתם רואים כיכר צרפת, דרך בית לחם, צורת אורנים, פארק המסילה, וככל שאנחנו הולכים ומעריבים לכיוון עמק רפאים, השיפועי קרקע נהיים יותר נוחים, ומטבע הדברים ככל שהם יותר נוחים, האורך הפורטל שנדרש לו כדי להיכנס ולהתחפר אל מיטת הקרקע, הופך להיות יותר ויותר מהותי, ואתם רואים את האורך הזה. כך נראה פורטל בעיר, ולא בחרנו את התמונות הכי גרועות, אתם מוזמנים להסתכל בגוגל לחפש מצבים כאלה, אתם רואים כיצד רכבת קלה, סליחה, כיצד רכבת קלה יוצאת, אתם רואים יש את הקטע, בדרך כלל נוהגים לעשות קירוי חלקי על הקטע מתוך אותו אזור פורטל, כדי להגן גם את, או להגן על המערכת מפני פגיעה בקטנרי, בחשמל שמניע את הרכבת, יש איזה סוג של חיפוי שכזה, אתם רואים פה באזור דווקא יחסית קצר, טראם, אבל אתם רואים את המנהרה, אתם רואים כאן, זאת אומרת, אלה, כך זה נראה, זה היה מופע, לפעמים יותר ארוך, פחות ארוך, אפשר עם אבן יותר מקושטת. אתם יודעים, הדוגמה הירושלמית היום לפורטל, זה האזור שבו מנהרת הרכב ליד השער החדש נכנסת אל מתחת לקרקע, בקו הקיים היום, ואפשר דרך זה ללמוד על המופע. אתם יודעים, ליד השער החדש של העיר העתיקה, שם הוחלט, לא רע, שם הוחלט בסופו של דבר להותיר את הרכבת הקלה על פני הקרקע כדי שתהנה מאזור החומות והעיר העתיקה ולהעביר את הרכב הפרטי למטה כחלק מתוך הקו האדום. זה איך נראה פורטל באזור של גולדה מאיר, זה אותו אזור שנמצא בצפון הקו הכחול, זה אילוסטרציה של המעבר. אתם רואים שוב את ההיגיון, איך נראה פורטל, פה יחסית נקי, אין פה את אותו חיפוי שציינתי קודם, ייתכן ובעתיד נידרש גם לעשות אותו. כאשר בחנו את החלופות השונות לאותו תוואי שעובר מתחת למער החרדי, אתם רואים פה אילוסטרציה, זה מעיין שטוב, אותו ציור קיר, ביקור חולים, ורחוב הנביאים נמצא פה למעלה, ומאחר מרחק או הפרש הגובה בין הקו האדום שעובר כאן לבין רחוב הנביאים הוא קצר, יחסית הפורטל הזה מוצנע, עדיין כדי לא לפגוע במבנים לשימור שנמצאים מסביב, המדרכות בסביבה הזאת מאוד מאוד צרות וההליכה פחות נוחה מאשר במקומות אחרים. עכשיו אני ממשיך לרגע ו רוצה לייצר קביעה אחת שמלווה את כל תת החלופות. והקביעה הזאת עניינה מיקום הפורטל. מכמה טעמים.
אנחנו בוחרים למקם את הפורטל שכרגע אתם זוכרים, קודם פסלנו את החלופה של תת קרקע בעמק רפאים, ועכשיו אנחנו נציג בפניכם חלופות שונות למיקום הפורטל. אני מתחיל לרגע מאותה חלופה שמהר מאוד קובעה והפכה להיות משותפת לכל החלופות האחרות. אנחנו מבקשים את הפורטל להקים בעצם פחות או יותר מול משתלת, קצת למעלה באזור של רחוב בן לקיש, בדומה לחלופה שהצגתי קודם, וזה מאותם טעמים. אנחנו מבקשים לשמור תפעולית את האפשרות להתחבר לרחוב בן זכאי, ואנחנו מבקשים בכל משמר לקיים את החיבור האפשרי בין הקו הכחול לקו הירוק. כך שאנחנו, אומר את זה בצורה מפורשת, ככל שהחלופה הזאת בסופו של דבר תיבחר וישאלו לדעתנו, אנחנו ממליצים באופן חד משמעי שהפורטל יהיה בתוך תחום טיילת המסילה בין צומת אורנים לכיוון דרך בית לחם, ולא בתוך האזור שנמצא מקביל למעגלי יבנה או בהמשך. למה לא רמי לוי? תיאורטית, יכולנו לומר מדוע לא להמשיך, בואו נמשיך את זה ונעשה את זה הרבה יותר ארוך. נכון, היינו יכולים, תיאורטית, אם תקציב לא היה משחק, יכולנו להמשיך, אבל אז היינו מאבדים את החיבור לקו הירוק. אלא אם כן, הייתם באים ואומרים, תייצר עכשיו עוד פורטל ועוד מנהרה מהקו הירוק, ואז היינו אומרים לכם, עד כאן. זאת אומרת, צריך המערכת, גם צריכה להיות מערכת הגיונית ומתפקדת ומתפעלת היטב. אז אני אומר, מהסיבה הזאת, אנחנו מקבעים את אחד מתוך שלושת הפורטלים, מה השלושה? האחד הוא פה באזור של ריש לקיש, השני יהיה באזור מתחם התחנה, ותכף אציג לכם חלופות לבחירת הדבר, והשלישי יהיה, אם אנחנו כאן נכנסנו מתחת לקרקע, אנחנו צריכים את הקטע שעולה לכיוון דרך עברון, לייצר פורטל נוסף. והפורטל הזה יהיה אי שם באזור של קצת לפני מרים החשמונאית, יד רחוב נעמי, הוא בעצם סימן השאלה הגדול, נותר ומיד נציג את זה, איפה יהיה הפורטל הצפוני, הצפון מזרחי מכולם. אלה החלופות שנפסלו, ואני כרגע מציג את החלופות לפורטל הצפוני. פורטל צפוני באזור רחוב קרן היסוד. אפשר, אפשר, אבל תאמר לי תפעולית מה יותר טוב, רציף אחד, אז אם אתה לא יכול לומר לי אז אני אומר לך, אני אומר לך שתפעולית ובסופו של דבר המערכת נוצרה כדי להסיע אנשים ולהסיע אנשים בצורה נוחה וכדי לאפשר לצעירים ומבוגרים ומוגבלים, בעלי מוגבלויות אל מול מצב שבו אני יורד ברציף אחד וממתין לרכבת אחרת שתיקח אותי. זאת לא תשובה? אז זה התשובה שיש לי. חברים. זה אי אפשר לעשות. בואו נגיד ככה, אני מציג את עמדתי, את עמדת הצוות, אתם יכולים כמובן לטעון אחרת, אבל אנא רק הקשיבו לטענה הזאת ותנסו להבין את ההיגיון שלה, ואחרי שתבינו תחליטו. זאת אומרת, ככל שהחלופה תת-קרקעית יוצרת פורטל שנמצא דרומה מאזור צומת אורנים, זה אומר שאיבדנו שני דברים. אני חוזר על הדברים. אחד, איבדנו את היכולת להתחבר בעתיד לבן זכאי, ככל שיוחלט, יכול להיות שתבואו ותגידו... אבל זה הכל מפני שלא תכננתם. זה לא משנה שלא תכננו. זה לא משנה שלא תכננו. אם לא תכננו, אז נשים את הפורטל שם. לא, זה לא התשובה הנכונה, מרדכי. התשובה הנכונה להבנתנו. אבל עד עכשיו נתתם לי להציג יפה, ואני חושב שאני משתדל להסביר בצורה מקיפה.
אבל אחר כך בוודאי תאירו ותענו. לא, אני לא רוצה לקיים דיאלוג איתך כרגע, אני מצטער. אני רוצה, הרוב סקרן לשמוע, ואני מבין שאתה כבר יודע את התשובה הנכונה, בעוד שאני מפרט מאוד, ואני אנסה עוד פעם אחת להסביר, ואניח לזה. אנחנו לא יודעים עדיין אם רחוב בן זכאי יבחר בסופו של יום להיות או במקום חלופת המשך לאורך פארק המסילה, או בנוסף אליה, איננו יודעים. מה שאנחנו יודעים זה כדי להותיר את האפשרות הזאת ברת מימוש, אנחנו צריכים לאפשר חיבור נוח, אלא אם כן יבוא מישהו ויטען שגם חלופת בן זכאי תהיה תת-קרקעית. ואני חושב שבאופן כללי, כפי שאנחנו למדים ממדיניות התכנון, וכבר ציינו אותה של הוועדה המחוזית ובכלל של העירייה, אלא אם אין מנוס אחר, רכבת קלה נוסעת על מפלס הקרקע. החלופות התת-קרקעיות ככלל הן חלופות נחותות. הן נחותות מבחינת המשאבים שמושקעים בהם, אלא אם כן אין מנוס. תחנה תת-קרקעית היא תחנה פחות נגישה, פחות סימפטית, פחות ידידותית, מאשר תחנה עילית. האפשרות לשרת רחוב ולהוסיף לצנה העירונית באמצעות תחנה, רכבת עילית, שונה מאשר תת-קרקעית. אנחנו עוסקים ברכבת קלה שנוסעת ברחוב, שמעניקה תחנות כל 500 מטר, אנחנו לא מייצרים פה מטרו שמייצר תחנות כל קילומטר, והוא בעצם נועד לשרת ערים עם קיבולת הרבה יותר גדולה, ומייצר עדיפות תנועה ברורה למסות גדולות, ולכן גם המרחק בין התחנות הוא קילומטר. זאת תפיסת התכנון של הרכבת הקלה, ולכן האפשרות הזאת של אחת, שמירת רצף לכיוון רחוב בן זכאי, הייתה חשובה, והדבר השני, גם החיבור לקו הירוק, שכן אם נמשיך את האזור הזה ונייצר פורטל פה, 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 ונמשיך עוד קטע תת-קרקעי, האפשרות הזאת בעצם של החיבור הזה, שהוא חיבור מאוד חשוב תפעולית, תימנע. אלא אם כן נייצר עוד קטע תת-קרקעי עם עוד פורטל ועוד מנהרה. וכשמתחילים לספור את כל המנהרות והפורטלים, מגיעים לאבסורד. לכן ההמלצה שלנו, כפי שהיא טובה, כפי שאני מביא אותה בפניכם, וכפי שטובה בפני גם הוועדה המקומית וגם הוועדה המחוזית, שככל שיבחר פורטל לייצר קטע תת-קרקעי באזור פארק המסילה, מיקומו הנכון, האופטימלי, אם כי לא האידיאלי, של הפורטל הדרומי הוא במקום הזה, כפי שציינתי באזור של ריש לקיש, ועוד נגיע ונעשה זום ואני אפרט עוד יותר בפרטים את הנושא. ועכשיו אני אמשיך ואציג חלופות שונות למיקום פורטל הצפוני. חלופה אחת הייתה בואו נמקם את הפורטל כאן באזור שנמצא פחות או יותר ליד כיכר פלומר, ואנחנו בעצם מתחילים את המנהרות מהסביבה הזאת ויוצרים תחנה תת-קרקעית אחת במתחם התחנה, יוצרים תחנה אחת תת-קרקעית או שתיים באזור עמק רפאים, ויש לנו פה פורטל, פה פורטל ופה פורטל. יש לנו אפשרות של פורטל צפוני במתחם הרכבת, ואחריו תחנת התת-קרקעית, והייתה לנו אפשרות של פורטל צפוני במתחם הרכבת משולב בתחנה, זאת אומרת אנחנו מרחיבים את הפורטל כדי לייצר תחנה במקום המועדף הזה, ואנחנו, יש גם פורטל צפוני צמוד לדרך בית לחם, קרוב יותר לקיוסק, שעל פניו זו הייתה חלופה מאוד אטרקטיבית, אבל אני מיד אסביר מדוע היא נפסלה. זאת החלופה, רגע, כן. החלופה שנבחרה מבין כל החלופות היא חלופה שמיקום הפורטל דומה מתנגדים אחת הגישה. איפה יהיה המקום? שוב, הוא איננו אופטימלי, אבל יחסית והעתקתו למקום אחר. ההפרש גובה במקרה הזה מאפשר לנו, אם פה אנחנו התחלנו לעזוב את פני הקרקע והולכים ומעמיקים, הוא מאפשר לנו כאן מתחת לקצה הצפוני של דרך בית לחם באזור שהיום יש תחנות אוטובוס, בעצם מאפשר לנו כבר להיות תת-קרקעים, ואז התנועה על רחוב עמק דרך בית לחם איננה נפגעת.
ככל שזה מיקום הפורטל, האזור התחנה יהיה פחות או יותר בסביבה הזאת, ומיד אציג לכם מה, איך נראית תחנה תת-קרקעית, כל הקטע הזה, ועד, אתם זוכרים, עד האזור של הפורטל, ליד רשת לקיש הוא מנהרה, ויש לנו גם מנהרה נוספת, או cut and cover נוסף, שמוביל אותנו אל הפורטל שנמצא עד דרך חברון. אתם רואים, זה רחוב נעמי, פה עוד רגע רחוב נעמי, ומרים החשמונאית נמצא כאן, וזה האזור התחמש, זה הקיוסק כאן של המיצים בסביבה הזאת, זה דרך בית לחם, זה המנזר הגדול, המשתלה, בסדר, ממוקמים, וזה רחוב דרך בית לחם. זאת אומרת, ירדנו על פני הקרקע, כמו שעד היום הרכבת מוצגת, באזור הזה הרכבת מתחילה להתחפר, פורטל אחד, קטע תת-קרקעי, תחנה אחת כאן, ויש לנו שתי חלופות, או היו לנו שתי חלופות לתחנה תת-קרקעית באזור של דרך בית לחם, והפורטל העליון, וברגע שיצאנו מהפורטל העליון, בעצם יש לנו תחנה עילית דומה במקומה ליד בקצה המזרח הדרומי של המדפיס החדש, קרוב לגר המשולש שנמצא בסביבה הזאת. אם קודם זה היה על גבי תצה, עכשיו אני רוצה להציג את זה בצורה קצת יותר הנדסית, ואני מקווה שאצליח לתקשר את השקף הזה. אתם רואים פה את האזור של הפורטל, זה גן הפעמון, אתם רואים פה את מלון לרום, כן, זה אותה מזרקה שציינתי, את הסינם, סליחה, את החן ואת כנסייה הסקוטית, רחוב רמז, זה הפורטל, תחנת הדלק נותרת כאן, את המבנה משנה את מקומו, האזור החנייה שמשמש תפעולית גם לאוטובוסים, משום שיש פה תחנה מאוד מאוד חשובה מבחינת ממשק לתחבורה ציבורית נותר במקום הזה, וזו התחנה. עכשיו, עוד אראה לכם חלופות כיצד אפשר לנסות ולייצר את הכניסות והיציאות לתחנה באופן שיהיה קרוב ככל האפשר לתחנה השנייה, שכן הנוחות הזאת היא קריטית. זה לא סוגר שום רחובות קטנים. לא. וכאילו הכל... עד פה הכל טוב. עד פה הכל טוב. הטורקית נמצאת כאן. היא כן, היא מאוד מאוד קרובה אליה. כמובן בתת קרקע מאוד מאוד קרובה אליה. זה היום המבנה הגדול, לנדבר נמצא כאן. אתה רואה את האופן שבו היא פרוסה, זה פחות או יותר האזור הירוק הזה. וכאן, מתחת לפני הקרקע, מופיעה התחנה. זה הדמיה של הפורטל, מבט לכיוון דרום, מרחוב דוד המלך וגן הפעמון. אתם רואים פה כיצד תחנת הדלק מציצה, והרכבת הקלה פרשה במרכאות מרחוב דוד המלך, ומתחילה את המסע שלה אל מתחת לפני הקרקע. עוד תראו אחר כך שזה מחייב העתקת עצי זית ועוד עצים אחרים. חיות כפיים ל... ארי, רגע, תנו לי רצף, אני קריאות ביניים בסדר, אבל אני רוצה להציג את זה, זה הדרך לא... הכל אפשר. זה מבט נוסף. מבט נוסף, אתם רואים את מלון לרום. על התוספות שלו שנבנות בימים האלה. אתם רואים את הירידה מרחוב דוד המלך. הרכבת הקלה נוסעת כאן בצמוד מהמקום הזה. שימו לב לאורך הנדרש.
לפחות בעין ביקורתית, אני מקווה שגברתי תבחין גם במשמעות הנופית של הדבר הזה. אתם רואים את התחנה, לא משנה כרגע איפה המבנה השירות שלה, אבל כל זה הופך להיות מעין חתך, ומהנקודה הזאת הרכבת היא כבר מתחת לפני הקרקע, וזה אותו מגרש חניה. 140 מטר? מה האורך פה? יפה. את זוכרת? זה קצת יותר, אני חושב. 150 מטר לערך, משהו כזה. עכשיו לעניין, דיברנו עד עכשיו על התחנה הזאת שנמצאת במתחם התחנה, עכשיו נדבר על שתי תחנות, חלופה, יש לנו שתי חלופות לתחנה נוספת, שכן לכל האורך הזה צריך תחנה, ישנה חלופה אחת שהתחנה קרובה מאוד לדרך בית לחם, אתם רואים את מיקומה בסביבה הזאת, זה המנזר, בסדר? הקיוסק נמצא כאן, כאן אנחנו כבר אל מתחת, זה התחמש, זה האזור הזה שהיום הוא מלא עצים, ופה אותה משתלה. ויש לנו חלופה נוספת שהיא נמצאת קרוב, אם לא התחנה הזאת, תחנה אחרת שנמצאת קרוב יותר לרחוב הזריה, אתם רואים כאן, זה רחוב הזריה, עמק רפאים, ורגע אחריה, ולא משנה כרגע עם הכניסה לתחנה הוא משני ביטנים או מביטן אחד, ורגע אחריה אנחנו בעצם מתחילים לטפס, ואנחנו, הפורטל הוא הפורטל הזה, מה שמוצג פה כסגול, ואנחנו יוצאים בעצם על פני הקרקע רגע לפני שהגענו לרשת לקיש, וכאן בסביבה הזאת הרכבת על פני הקרקע, בדומה לאותה חלופה ישנה שמופיעה בתזכיר. על פארק המסילה. נכון, על פארק המסילה. וכאן אתם רואים, במקום פארק המסילה. ואתם רואים כאן את הרגע שאחרי שחוצים את פייר קנינג, ומיקום התחנה, ומפה או ככה או ככה. זאת אומרת, יש פה עדיין את כל הגמישות להחליט לאן עוברת הרכבת. זה הכרחי, משה? זה רק... רוחב הפורטל של 12... משום שהיום... משה, אני אומר למה במקום? משום שהיום יש פארק מסילה. וברגע שהרכבת נוסעת על פני הקרקע, היא מגיעה במקום פארק המסילה. היא לא יכולה... היא לא נעלמת. אוקיי? מקטע צר, אני אומר, יש פה בעיה מבחינת הרוחב, שכן הקטע הזה צריך להמשיך ולאפשר גם כניסה. לפחות בואו, את העובדות תכירו ואחר כך תנו לזה משקלות, אבל את העובדות תכירו, אנא. אני אומר, בקטע הזה הרי אנחנו צריכים לאפשר תנועת רכב, והרכב עובר כאן, אתם רואים באזור הזה, והקטע הזה הוא קטע די צר. על פארק המסילה? כן, הוא מופיע על פארק המסילה, משום שאת הרחוב, תראו, הרי הצגתם פעם, אותה קבוצה שהתנגדה הציעה אפשרות לרכבת לעבור מתחת לרחוב, אבל פה אנחנו כבר לא מתחת, חזרנו להיות על פני הקרקע. אבל על הרחוב, לא על הפארק, אפשר לרחוב? לא, אי אפשר על הרחוב, משום שאנחנו צריכים לאפשר פה גם לרחוב להמשיך להתקיים, משום שהרחוב הזה משמש כניסה לכל מי שמתגורר פה. אז בקטע הזה, בין אם זה מוצא חן ובין אם לאו, אנחנו צריכים בקטע רחוב צר, צריכים לאפשר אחד רחוב, שתי מדרכות, אולי אופניים ורכבת. כל זה צריך למצוא מקום בתווך התוואי הזה. מה הרוחב של התוואי הזה? אני אגיע לזה עוד מעט, בסדר? יש הדמיה, עוד מעט תראו את הדברים. הנה, זה הקטע, זה הדמיה. אני משער, נכון? אתם רואים את ההדמיה? אנחנו מדברים, ההדמיה היא מכיוון צפון, מכיוון מזרח לכיוון מערב. בעצם צומת אורנים, אני לא טועה, נכון? צומת אורנים, סליחה. התבלבלתי, צומת אורנים מאחרינו, נכון, אתם רואים, זה הבית, מכירים את הבית הזה, צומת אורנים נמצא שם, צומת אורנים נמצא פחות או יותר שם,
ואתם רואים את התנועת רכב, ואתם רואים את תנועת המסילה. סך הכל, כן, רכבת קלה. אני רק אומר שבעצם היא לוקחת את פארק המסילה כמו שמוצג היום. היא לוקחת במקום פארק. היא לוקחת במקום פארק, זאת העובדה. אוקיי? ראיתם? בואו נמשיך. החלופה הנבחרת מבחינת אורכה. חבר'ה, בבקשה. אתם רואים את הפורטל לאורך רחוב דוד המלך, נמצא בנקודה הזאת. אתם רואים תחנת החאן. כאן יש צורך הנדסי להעמיק מאוד ולעבור מתחת למנהרת התשתיות שהיום עוברת מתחת לדרך בית לחם. יש לנו, ושתי אלה הם תחנות חלופיות. מרצח הכל נמצא את התחנה הזאת, ואחת מבין השתיים, ואז אנחנו עולים לפורטל ויוצאים החוצה. זה מבט לאורך הטיילת, בשעה בריכת ירושלים נמצאה פה בעבר, ואתם רואים פה, אם זה ברחוב עזריה, אתם רואים את המבנה, איזה אימג' מאוד כללי, מאוד ראשוני, כיצד תיראה התחנה, התחנה התת-קרקעית. סך הכל המבנה הוא מבנה לא גדול, יש פה מקום גם לדברים הנדסיים, אבל הוא איננו מבנה גדול. מבחינת תנועה, עד עכשיו ציינתי את התוואי והראיתי בפניכם את המיקום המועדף לחלופות של הפורטלים, ועכשיו מבחינת תנועה, ואני אבקש מחיים לבוא ולהציג את נושא התנועה המלווה את החלופה הזאת. האם אתם מחוברים עם הרכבת ישראל שבעוד 10 שנים יהיה שם מתחת לפארק המסילה ממילא מנהרה? התשובה שאנחנו יודעים על החלופה של רכבת ישראל היא הרבה הרבה יותר עמוקה. היא יותר עמוקה, אבל האם התחנה לפחות תתחבר? בעזרת השם יתברך, היא תתחבר ככל שהיא תהיה. משום שאדוני, אם אנחנו נשים את הפורטל ברחוב בן זכאי, לא נוכל להתחבר לקו הירוק. אם לזה התכוונת. אז תעלה את הקו הירוק מרבקה לחברון. מקום מהפארק, מהגן המסיבה, וגם לעבור את הצומת, אם עושים את הפוטו, ושיפוע... ככל שאני הסברתי את זה מספר פעמים, אדוני, ככל שהפורטל ייצא ברחוב בן זכאי, רחוב בן זכאי גם הוא לא עם רוחבים אינסופיים, לא יהיה חיבור לקו הירוק העילי שמגיע לאורך פיאר קניג, ותפעולית החלופה הזאת נפסלה.